הדובר הקודם הוכיח את הכלל העתיק שאין לך טענה של ממש, הרם קולך. וכולם כאן יודעים עד כמה הדובר הקודם דואג למדינה ועד כמה הוא דואג לעצמו. הוא מדלג בקלילות מופלאה ממפלגה למפלגה למפלגה. ובאשר לטענתו המעוותת, הבעיה היא לא אם הממשלה הזאת היא לגיטימית, הבעיה עם הממשלה הזאת שהיא פשוט מסוכנת. תודה רבה, ולכן אנחנו נפיל אותה הרבה יותר מוקדם ממה שאתם חושבים. איך לא מתבייש ראש ממשלה שכתב ספר איך צריך לטפל בקורונה? אנחנו זוכרים איך הוא עמד ונאם ודרש, ראש הממשלה לא בסדר, לא מטפל בקורונה כמו שצריך, וצריך לעשות א' וצריך לעשות ב', והנה הוא הגיע להיות ראש ממשלה. לא עברו 5 ימים והקורונה חוזרת. בושה. אגב, חבר הכנסת גפני, הוא עלה לכאן ואמר שראש הממשלה הרג 1,000 איש בזה שבנתב"ג שלא עוסק 1,000 איש. הייתי יושב כאן, שומע, סופט המתים. שמענו כולם. הוא עמד פה ודיבר. בנט. זה שכתב את הספר. נפתלי בנט, כן, כן. כן, הזמן תם, חבר הכנסת משה. הנה, אני מסיים. כן, משפט אחד, בבקשה. נפתלי בנט. עמד כאן, אנחנו שמענו אותו, מי ששמע אותו כאן, אתה היית השר המקשר, שמעת אותו כאן, אני שמעתי אותו בחדר. כן, היה צריך לסגור את נתב"ג, והיה צריך לעשות, מה היה צריך לעשות? חתיכת אפס. אוקיי, תודה. מה עשית בשבוע הזה? כי יש את כל הדבר הזה, מה עשית? אדוני היושב-ראש. כל שבוע אתה נפטרים, אומר לו שאתה נפטר. כן, הנה. בושה, אני חס וחלילה הייתי בקואליציה איתו, הייתי כובש את פניי בקרקע, מה זה? בקושי הגיע להיות ראש ממשלה, כבר הכל חוזר עליו בצורה הזאת. אני, כן, תודה חבר הכנסת. אדוני היושב-ראש, אני נשמע לך ואני מפסיק את הנאום, אני אנאם אבל אחרי זה נאום אחר, ואני אספר לכנסת למה הוא החליט על ועדת חקירה ממלכתית, ההחלטה הראשונה על ועדת חקירה ממלכתית במירון, והוא לא החליט, הוא היה נגד ועדת חקירה ממלכתית בצפית, כשהבנות של המכללה שם נהרגו, לצערנו הרב שהיה אסון גדול, הוא היה שר החינוך והיה נגד,